ותתחנן למול גאונחו, ואל תדחר במרים, משפל ג'ונחו. וגחתו שינויים, כבד אל מונחו. ואז יעלו מושים, ייסוג אל המונחו. היכון יגרס אלוהיכו. דלים אשר עופר יסודו, החוכמו מאין ומפרhodו מנבא מועיל. רק לא רואה סור כבתום, ראות לב לא ראות עין. ומזום עין יסודו מטובים ביין. כי בבשר ודם תמסור את אלוהיכו. היה אשר היה, אשר כל חפשי הפועל. הממית והמחיה, מריצ'ל ויועל, עמד במשפט וחייה. ועזוז מה רב ומה למר מודי ואיה. מה למתו ומה למועל, ולמתו מן תהיה. אם אדונו אלוהיכו. כמו שאמרנו, סייעתא דשמיא, אבותינו היו קמים, השמורות, בחצות לילה. הכוונה, השמורות לפנות בוקר, לפני תפילת השחרית, לפני הנץ. תפילת הנץ בזמנה, באור הראשון, וצריך לקום שעה, שעה וחצי. מי שאומר את הנעימות, את השמורות, בהשתפכות נפש, צריך לקום אפילו שעתיים, שעה וחצי. ואנחנו יודעים, אנשים כיום רצים לעבודה על כל מיני עיסוקים, אבל ידוע, מי שרץ לקום בהשמורות, זוכה שהשם שולח לו פרנסה והצלחה, הוא ומשפחתו וילדיו בכל אשר לו. בריאות איתנה, רפואה שלמה, מחלימו והכל, והכל תלוי בחודש אלול, וגם ביתר, אלול, ראש השנה, יום הדין, ואחרי זה 10 ימי תשובה, זה התקופה שצריך לעלות, לעשות תשובה, עד יום כיפור, ונתחפר. ואחרי זה יש לנו סוכות, שבהמשך נברר מה המשמעות של העניין של סוכה בארבעת המינים, וכן הושענא רבה. ואחרי זה בא לשמחת תורה. בעזרת השם שלא יהיה כשנה קודמת, בעזרת השם. לכן כמה חשוב הצטרפו לסליחות בהשתפכות הנפש. אנחנו לא מאלה של הדור הזה, גם הם טובים, אבל דור קודם, שאמרו את הדברים בהשתפכות נפש, מילה במילה, כל מילה בסלע. יאירוני רעיוני, לא אשכח שהיום זה חבזן, באלול, יומיים לפני ראש השנה, יום הדין, כמה האדם צריך לרוץ, לחטט ידיו ורגליו, להכין את עצמו לקראת יום הדין, ראש השנה. ראש השנה זה לא יום של סלבט, אלא פשוט יום דין, יום משפט, יומיים רצוף, שזה יום אחד. ויש לו את ההזדמנות הגדולה, צריך לעשות וידוי. לכן, התרת נדרים לא לשכוח, להתיר את כל הנדרים שעשינו לפני כניסת ראש השנה, ואז צריך לבוא בית כנסת בבוקר, בתפילה לעשות התרה, או שיש כאלה שעושים בכניסה לערב ראש השנה. אלה לאלה מתירים נדרים. יאירוני רעיוני וסוד ליבי ומשעולו, החוף דברי תחנוני, בדברי אלו מהלולה, ולא תנשן לעיני, חזות ליל בגלולה, לחזות בנועם אדוני ולבגר בעולם.
הגיסותי וחשב, מי זה אשר הגיסני, והנה קודש יושב. תהילותי האיסני, ונותן באוזני קשב. وحزقني وإمساني وخل روحي بيوشف أبوريخ أشر يعصاني صور أشر النشمولا وهج بيوم إفعولا وأتحنن لفونا ومتحنه وأتحنك وبقوا دموعي عنونو موثقوا بصوفانا وغاب لبي بعينو بعثنو مسكدنا كعابد لفني أذنو من بحثو يسمعو وخي يذكر ما حمولا إنشاد كل عمولا دم ليل وهي كوفيد واحر شاحر ميبا على إثر الساعات بثحنون والريبة ويشبخ دم لب وخوفد ويجد نرعي لبوب ويجحد هو عبد إم هم لخ بمصيبة ويوشير ويصوم مشولة لشن نغلاء ونغدولة إن عبد عبوديم لفني مالخ ملوخيم عمد بيضو كبديم ودمو نهلوخيم لخو يسار ورعبوديم وبعد حيا ونمشاخيم وخول قروبو ولخمديم متوديم ومورخيم سلح لروع مع لولا أشار كحل مشقولا אנחנו יודעים שאנשים קמים בלילות, ברוך השם, מי שזוכה לקום בלילות, זה יום, במהלך ראש חודש אלול, לא לכולם יש אפשרות. זה מעזור, יש כאלה שהיו רגילים, אבל בערוב ימיהם, כבר השם רחם, לא יכולים לקום, ונזקקים לכל מיני עזרות ותמיכות. וכל אחד אומר את הדברים לעצמו, אבל כאן החלטנו שאנחנו נביא את זה לכלל הציבור בארץ הקודש, לכל העדות, במיוחד לעדתנו הקדושה, עדת תימן. וכן יש כאלה ששומעים את הסליחות בכל רחבי העולם, ואין מי שיאמר להם. לא תמיד כולם נמצאים ליד ההורים, או יש להם את האפשרות לקום בזמן הנץ. אז אנחנו משתדלים לעשות את המרב, וזה לזכות הרבים. בעזרת השם, כל אחד חשוב מאוד לשמוע את הסליחות האלה ולזכות הנשמה שלו, באמת. לא במנגינות, לא בשירים, לא בזה. אנחנו לא זמרים, אנחנו משתבחים. יעירוני רעיוני, כן, ועשת ליבי ומשעול, אנחנו בני אדם שמנסים לתקן את הכתמים שעשינו שנה שעברה, כל החיים, וכמה זה חשוב, כמה זה חשוב. לכן ישנם יהודים שנמצאים בהרבה מצבים לא כל כך נעימים, אם זה מצב רפואי, אם זה מצב כלכלי, אם זה משפטי, אם זה כל מיני דברים. אם אדם יעשה את זה בהשתפכות הנפש וישוב בתשובה, באמת בהשתפכות, בתוך זעקת שבר וצדקה, מבטלים גזרה, דעו לכם. אבל באמת הוא תמים,
ואנחנו נמשיך. בן אדם, מה לך נרדם? בן אדם, מה לך נרדם? קום וגרו בפחנונים, שפוך שיחו, דרוש סליחו, מעדנו אדונים, איזה מזמור. בן אדם, מה לך נרדם? קום וקרא בתחנונים, שפוך שיחה, דרוש סליחה, מאדון אדונים. רחז ודהר ואל תחר, בברם יומים פונים. ומהרו רוס לעזרו לפני שוכן מעונים. ומפשע וחם רשע, ברח ופחד מאסונים. אונו שמחו יודעי ישראל להמונים. לכו אדונו יסדוגו ולונו בשד הפונים. עמד כחבר בלב נשבר להתוודות על חדוים. יואל דרש בכובד ראש לכפר על חדוים. כי לא נעלום ממנו נפלאים. וכל מאמר אשר יאמר לפונו הם נגרועים. המרחם הוא ירחם. כרחם אוב על בונים. הוא רחום יכפר עובן ולשין ירבור שפר ועמד אמר שמה קורנו. אבל סובות אמונו מסג'וב לונו סובה שרונדום בדח בו אסרש ונוסע לו. אשרון שכוחו לו אשרון שעדנו להותין לנו דוד אורם חלם מלך ברכות מכל הערומד. בכל יום מבורך הכובע ללא שמכל הערומד. דודלת רחום ולמד. ونقدر الله الحق عردر لدر شبح مع ساعة أقبل ثغير جيد وهدر كبداها ودور بلادا خصيحة وعزز نرثها في يومير ومرثها ويدبير لا هذي على ابن آدم جبرثها ملخوذها ملخوذ كل عالم شلتها ونصام يخذنا يخلنا فليه مزوجه لخل الكوفي אין יכול אלא יכול יסבר, ואתונו תלם תלם ביתה, פותח את ידך, ומצביע לכל חי רוסן, צדיק, אדרים בכל דרכו, מעשין בכל מעזוב. גורב אבנו לכל גרב, לכל אשר דבר מהדרסן, ודרום להצעתו בשם. שומר אדונו את כל אבו, ואת כל אנשי שמיתי, לה תעדנו ידבר פיו, ורכל בשר. שם קודשה לעולם בוחד, ואנחנו נברך מעתה לעולם, הללויה. כפי שאנחנו יודעים, אנחנו בשנה שעברנו, ואנחנו עוברים, שעוד לפנינו, שנה לא קלה, שנה רוצים להשמיד אותנו. עכשיו זה לא באופן פרטי, אלא באמת להשמיד עם שלם. כתוב, ככה זה יהיה לפני ביאת משיח צדקנו. וכפי שהנביאים חזו את כל מה שרשום בנביאים בדיוק, ממש מילה במילה. בעוונותינו הרבים, בעוונותינו הרבים. אני אומר אדם, אני נקי, אדם ערב לחברו, יהודי ערב ליהודי, לפעמים השכן נפגע בגלל שהשכן רע. ככה זה גם בגלל שאחד נפגע, אז הוא צריך להתפלל על השני. ערבים זה לזה. כן, אנחנו יודעים שהיה לנו, אם היינו יודעים שזה שמחת תורה, במקום שמחה, קמנו לקולות חיצים וגחלי אש שבאו עלינו משמיים, השם רחם, היינו כנראה מתקנים יותר. בתחילת חודש אלול, הנה אנחנו יומיים לפני חודש אלול, כדאי לשנות ברמה האישית וברמה הכללית. תחוסו על עצמכם, נחוס, נדבר ברבים, גם כולל עליי, נחוס על עצמנו, נחוס על ילדינו, על בנותינו, על נכדינו, נכדותינו, וכל יוצא חלצינו, מדרשה, וכן, על כלל עם ישראל, ועל החיילים,
ומוסרים נפש באוויר, בים, ביבשה. בעזרת השם, השם יפיל את כל אויבינו, בעזרת השם, נגדפים, נידחים לפניהם, בעזרת השם, בדיוק עלה נידף כל אויבינו, בעזרת השם. גם דיותי דרשנותי, ניד כפורו שואל, בעדי ובעד ביתי ובעד כל גול ישראל. הוא אומר, קמתי ותדר שנתי, יש כאלה שלא ישנים, מכל מיני סיבות, צער, כאב, מחשבות, פחד, כל מיני דברים. ותדר שנתי, השינה שלי לא באה. שמתי את הראש על הכרית, והראש מתחיל חושב. וזה מצב לא טוב. בשביל אני אומר, קמתי ותדר שנתי, כבר קמתי. להיות כפרה שואל, לחפש את הכפרה, איך אני מכפר על הדברים האלה? בעדי ועד ביתי ועד כל קהל ישראל, כמו שאמרנו. יהודו וישראל אלכו, סורי מדים חטאותום, חי נסעי. תומים פעולכו, משגיח פעולותם. ועדתוהם בו ימסלכו, עם זכות עבדתם. יו לכפר עוונתם, יתרסה ואוהל. הן אני והם עוברנו, תורו מצוותיו. פושענו ולשומרנו, דינו וחוקותיו. ובעזות מסע העברנו, סיוג משמרותיו. על כן כל גלותיו, כדין סומו כי יואל. ועתו אל אבותינו, דו בחועלינו תגמר. ולכל עם גהלותינו, חיים ורפואו אמר. ובורכת שנותינו, וחוגת תבואו לנו שמר. ונושיר לכו מזמר. על כל שיר אוב למועד, דבר וכפר פשוענו. וגבלנו בתשובו, חוסר ישענו כל נכענו. ושמח נפש עלו, החיש וגורב ישענו. יו בנחת ושובו. וגיים לבואו בו לסיין יואל, ובן דוד יחיה. ודובחו את רוחנו, הרוב את ריבנו. ודובחו שמחנו, אגבס מרו כל נדוחנו. אהיה אשר אהיה, אחרי עמכו תחיה. ובני מקדוש ואריאל. סייעתא דשמיא, אנחנו יודעים שהסליחות האלו יהיו נגישות לכל אלה שנמצאים בדרך וקצת קשה להם לקום, והם עסוקים, טרודים, במחשבות, בחובות, לקחו משכנתאות, לקחו כל מיני הלוואות, והם טרודים מאוד. מי יחזיר? הנה, אנחנו פה נותנים כלים. כמה חשוב לשמוע תוך כדי נסיעה, אבל בזהירות, לא לשים את זה באוזניות, רק כמו מזמור בצד, תוך כדי נסיעה בקשב, בריכוז, וזה יחשב לו בעזרת השם, שיעשה שיתוף לעוד יתר בני המשפחה, כמה זה טוב לשתף, כי מזכה רבים נקרא, גם הוא מזכה רבים, הוא מזכה רבים, שאחרים גם ישמעו את שולח את הכישורים. זה טוב, היום בימינו כל אחד ואחד שידו לא משגת, או יכול להגיע לחצות לילה, או בשמורות, כמו שאנחנו קמים, מנהג אבותינו הקדמונים, מנהג אבותינו, העדה הקדושה, שהיו קמים בצריעות, אני זוכר, בילדותי, היינו קמים, היינו זועקים, תוך קטיעת שופרות, ממש לקום, 2 בלילה. סליחות, היו דופקים בדלתות,
לאט לאט תתקדם עם הטלפונים של בזק בבית, מתקשרים לאחד אחד, אנשים כבר מתבגרים ולא תמיד יכולים להגיע להשמורות, כל אחד מהסיבות שלו, ויש כאלה גם בעיה שלא כל בתי כנסת פתוחים להשמורות כי אין מניין. למה? יש להם סיבות, כי אנשים גרים בכל מיני יעדים שיש שם קהילות שונות ואין מנהגם לקום בבוקר, אז אין להם מניין. יש כאלה קמים בלילה לבד בבית, גם טוב. לכן מלכתחילה, כמו שאדם מחפש לרכוש בית, ככה ההלכה אומרת, אדם מחפש לרכוש בית במקום שיש שם מרכז, קניות, קופת חולים, בתי ספר, גנים, קרובים, ככה גם כן הדבר הראשון זה בית כנסת. והתפילה שייכת לו. זה חשוב מאוד מאוד. זה מראה כמה חשוב לו הקדוש ברוך הוא, שהוא זן ומזין, נותן לו בריאות, שידאג לו, ממש, שכל דבריו יתברכו, כל מעשיו, כל תפילותיו יתקיימו. לכן צריך אדם לגור אשריו ואשרי חלקו. מי שיש בתי כנסת, פעם היו עושים בתי כנסת בחצר, בית כנסת פרטית, איזה זכויות יש להם, זכי רבים, זכי רבים, איזה חסד, ממש. כמה רצים וחטים רגליים שיהיה להם מניין, השכם וערב, מנחה, ערבית, שחרית, ועוד, היום קשה כל בוקר, תפילת פועלים. אז אם יש תפילה בבוקר, ואם יש כולל, מדרש, בתי מדרש, שיעורים במנחה לערבית, וגם אחרי, וגם לפני. קיצור, בית הכנסת עמוס מלא צדקות, ברחמים וברכות, כמה זה חשוב, כמה זה חשוב. אשרו ואשרי חלקו. אם הסבים והסבות והסבתות דאגו שיהיה להם, שאפילו תרמו חלק מביתם, שיהיה בתי כינוס לתפילו, כמה זה חשוב, אשרי ואשרי חלקם. תראו בית כנסת כזאת, תרוצו לשם, תרוצו לשם מהר. למה? יש בה הרבה סייעתא דשמיא. לכן, בעלי הבתים שלהם יראה פנימית, יראה פנימית, עושים חסד. הם לא מרוויחים מזה שום דבר. זה רק נותן להם שהם ירוצו יותר כדי לדאוג לציבור. וזה החשוב ביותר בחייו. יותר מהבית, יותר מהעסק, יותר מהאוטו, יותר מכל דבר אחר. ונמשיך. הפיצו, כדי שיהיה לה הרבה זכויות. בחודש אלול, יומיים לפני ראש השנה, לפני יום הדין, ותהיה לכם זיכוי רבים, כמה זה חשוב. לא מחפשים לייקים, לא שום דבר, רק להפיץ, לזכות רבים. היום קשה למצוא, בדורנו היום קשה למצוא, היום בתי הכנסת, לא כולם יכולים להיות עם מניין שלם, השם ירחם. אדוני אלוהי הסבאות, יושב הקרובים, בודי דול עמה חושו, בונים שבובים. ישונו אלי בדבורים ערבים. דרשוני וחיו יומים רבים, הלא דבור כל העולם נסובים. ובום אנחנו נשעונים ונגרובים. זוכרנו לחיים טובים, חוננו בחסודך רבים. טוב אתה לרעים ולטובים. הקדוש ברוך הוא טוב, גם לטובים גם לרעים. ימינך פשוטו לקבל שובים, כי לא תחפוש במיתת חיובים. לא כן אנחנו משכימים ומעריבים. איזה מילים. מלך מולול במחנות קרובים, נגנו מחדו מכל חיובים. סלח לנו כי פשוענו מרובים, עננו למען סורים החסובים. פסחי תשובו בליהו משולובים, סעגותינו לפונהו, יהיו לגרובים.
בוא רבנו אל החול, חוזב לרובים, עשינו כעולות פורים וכתובים. שבנו אל החול, נעורים וזובים, תמוכים בדרכים. רחמך רבים. איזה סליחות, איזה מילים, איך אפשר לא להוציא דמעה? איך נגיע כשאדם כבר מתבגר ובוגר, 30, 40, 50, מתקרב לאט לאט, הוא יודע שלנו הוא מגיע בסוף, עוזר לאבא בשמיים. ואז יש לו דין, יום הדין, השם, ואיך הוא יגיע לשם? עם בגדים או בלי בגדים? עם עוונות או בלי עוונות? האם חיפר וסלח ונסלח? זה מרחם. כמה אנחנו צריכים להיות ממש להסתפך במילים, לדעת שאנחנו כי עפר אתה ועפר תשוב, עפר אנחנו ועופר נשוב. ומי יקבלנו למעלה? אנחנו עוזבים הכל פה, עוזבים את הכל, את כל הרכוש, את כל הילדים, את כל הנכדים, את כל מה שחשבת שזה אתה לקח איתך, בסוף אתה הולך וחתק. סוגרים לך את העיניים, שמים את ידיך במקום שצריך, קושרים אותך, מורידים אותך לשם, אומר ביי, כולם חוזרים הבית, לאכול, לשתות, להגיד לך, לעשות לך טובה, להדליק נרות, הם עושים ברכות, הם ברכות עושים, ברכות, ברכות, אומרים לאלו נשתר, מי בא שמה? שערינו זה כבר לא כמו פעם, שהיו שם תלמידי חכמים, אלוהי מה אדם אסף בחייו, מי החברים שלו שיבואו ביום האחרון, לומר לו לאלו נשמת, בשנויות, אם באים לצחוק וזה, אז השם ירחם. היום כבר באים דחקות וזה, לא כולם, לא כולם. אומרים, תלמידי חכמים באים יודעים, שואלים, מה אתם אמרו? פלן ולפלן. ואז אמרו, יהודי, כושר, באים ומשתתפים במנחה ערבית, עושים כינוס כל יום, ביום 7, 30, דברי תורה, להבריא רבונס, שידברו על נשמת הזה, למען כל זכויות בשבילו. אבל מישהו אחר שלא, רחוק, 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 מי יבוא אליו? קציצות יבואו. קציצות. אין מי שאומר עליו מה נעשה ואין מי אומר לו מה תפעל, זהו. לכן אדם דאג ליום האחרון, כי בסוף עושים טוטל. אדם שיש לו עסק, יש לו קופה רושמת, נותן חשבוניות לכולם, בסוף היום כולם הולכים, והוא נשאר עם הקופה. עושה טוטל, כמה נכנס, כמה לא נכנס. זהו. זה האדם יעשה גם טוטל לחייו. מה בסוף עשיתי? מה בסוף פעלתי? כמה זה חשוב. סליחות. אתם לא מבינים את המשמעויות. זה פשוט קונים סנגורים, עורכי דין, בלי כסף. רק לקום. ולהגיד לבנות עוד סנגור ועוד סנגור ועוד סנגור. אנחנו יודעים שאנחנו עובינו, חוטאנו, הושבנו, פושענו. אם לא היום, אתמול, אם לא אתמול, שבוע שעבר, אם לא שבוע שעבר, לפני חודש, אם לא לפני חודש, לפני שנה, שנתיים, 20 שנה, 30 שנה, מיום שהוא נולד. מה אתם חושבים? אנחנו לא זוכרים הכל? לא. פשוט לבקש. לבקש מחילה. כדי לכפר ולתת מדיני 4 מיתות בית דין, חנך והרח, שרפה וסגל, השם ירחם. אומרים, כתוב באיזה מקום שרוב מיתות של האדם הם בסקלה, השם ירחם. אנחנו רואים בעוונותינו הרבים מה אנחנו עוברים.
יחד, כל אחד באופן פרטי, מהמשפחה, מצטערים, גם צער זה כאב. גם אם אדם מושיט יד לכיס, ורצה להוציא 5 שקל, בסוף יצא לו שקל, זה גם צער. ואתם חושבים, זה גם צער גדול. אבל חשוב צדקה, צדקה. לכו אדוני סדוגו, ולנו בשת הפונים. לך השם הצדקה ולנו פושט זמנים. אנחנו נותנים צדקה. הוא לא צריך את הצדקה שלנו. אנחנו פשוט, הצדקה זה בשבילנו, לתת לעצמנו זכויות. כמה אנחנו יכולים, מה אתם חושבים? הקדוש ברוך הוא יעשיר ויעני, יכול להרים ולהשפיל. אדם עשיר שהוא מלא יכול לרוקן אותו. אדם שהוא היה עני, לתת לו פתאום לצמוח, זה הכל. אז לכו אדוני סדוגו ולנו בשת הפונים. לך השם הצדקה. לאו דווקא בכסף. ולנו בושת הפונים על כל מעשינו. من نسعونن ومن نمار من ندبر ومن نستدوق نحبس دروخين ونحجر ونشوه إلهه כי ימין החוף פשוטו לגדל שובים שובים אלכו בכל לב שומעותם לגדל ברחמכו רבים בונו לבונכו כדלי מוכרוזים דופקנו דלותכו דופקנו רחום וחנון אל תשיבנו רגום מלפונכו מלכנו רגום אל תשיבנו כי אתה שומע תפילו הודכו כל בוסר יבואו שומע תחינו אלכו כל רוחות יבואו אלכו רוחות וכל הנשומו לך והג'וף פועלך הוסו על עמו לך הנשומו לך והג'וף פועלך סור אשר אנדמה לך הוסו על עמו לך הנשומו לך והג'וף פועלך أذنو يعسي لمعن شموخ أذنو عن شموخ أذنو يعسي لمعن شموخ شماخو بعور شموخ كيل مالك حنون ورحوم شموخ شمخون يقرأ لينو أذنو يلوهينو شمخون يقرأ بقربينو التنيحينو أذنو يلوهينو אלוהינו בושנו במעשינו ונכלמנו בעוונותינו אין לנו פה להושיב ולא מסע להורים ראש כי רבו משובותינו הודונו עם אבותינו העוינו הרשונו בנאמר לפונכו אבינו אלוהינו מה נדבר ומה נסתדוק בנאמר לפונכו יושב מורם מה נספר לפונכו שוחט שחוקים אנחנו יודעים לפעמים אנחנו מכירים אנשים שאנחנו יודעים וואו הוא היה ככה וככה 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 וככה. הוא היה אפילו רעה. הוא היה קלב, עמורס, ראשו. והנה פתאום, יא חביבי, עשה שינוי. היה בצד שמאל, עבר לצד ימין, עבר מדרכה בכלל, המדרכה השנייה. אז כאלה, תראו לכם, של אותו אדם, שפתאום עבר, הוא הבחין בין הטוב לרע. אבל אותו אדם שנסתכל ואומר, מהו זה, מה זה, פה, מה זה, כל מיני זה. לא, תדעו לכם, שברגע שהאדם מחליט שהוא בצד של הקדוש ברוך הוא, לא יזיז אותו שום דבר.
זה כמו אדם שרוצה לקלוע במטרה. אם אתה לא תקרע בנקודה האמצעית ביותר, הכדורים והחיצים לכל הצדדים, ואתה לא הגעת ליעד. לכן, כמה חשוב, לכן אמרו, שבעלי תשובה, יש להם זכויות גדולים מאוד מאוד. למה? כי הוא עובר לפני בני אדם. בני אדם דנים אותו קודם כל פה, בראייה, בדיבור, בזה. למרות שאסור. אומרים אל תדון חבר אחד שתגר פה. וגם אל תדון מישהו, יכול להיות שבבוקר ראית אותו ככה, או בערב עשה תשובה, עד הערב. לכן צריך להיזהר, מי שאפילו במחשבה, יתקן את המחשבות שלו. ואם הוא חושב על הדבר הזה בצורה שלילית על השני, הוא בבעיה רצינית. הוא בבעיה מאוד רצינית. כנראה שמקומו לא במקום הנכון. במיוחד שהוא תלמיד חכם, שהוא מורי או זה, בוא חושב על השני, כן. אנחנו הולכים כמנהג אבותינו, במלבושנו, בשפתנו, בסימוננו. אנחנו יהדות תימן, ולכן היהדות המיוחדת ביותר מכל אחינו היהודים במקומות אחרים. באנו עם ספרי תורה, ספרים, זה היה הרכוש שלנו העיקרי. נלחמו על הספרים פה, כאלה ראיתי בוכים, לקחו להם את הספר, אמרו שהמטוס לא ייפול, אז ייקחו את זה אליהם, והשם רחם, ג'וזנו את אבותינו, ועוד ועוד, וגם רכוש, מה אתם חושבים? לא גזלו אותם בתימן, גזלו אותם פה גזלונים, אבל השם יעזור. והם נפטרו בצער, לקחו להם את ספרי תורה. יודעים, זה הנכס, אבותינו הקדושים, גם היו, גם רוב עדות, הרבה עדות שהיו צדיקים, הביאו את הספרי תורה איתם, ברוך השם. למה? יהדותנו. אבל אנחנו באנו בסימוננו עם סימנים פאות. מה ההבדל בין גבילי מוסלמי ליהודי? כל כובע וזקן וזה, אבל מה ההבדל? זה פאות והם סימונים, קוראים להם סימונים, זה סימן שאתה יהודי. זה מה לכן כמה חשוב לחשוב על השני עד כמה שאפשר טוב. כן, זה מאוד חשוב. נמשיך. من نؤمن لفون أخو أذن إلهينو ما نذبر من نستدو من نؤمن لفون أخو يوشب مورم بعد نسبر لفون أخو شوخين شحوقيم هلا نستورد وان نغلوث التيودية تدار زعلوم وذعلو من صدره الحوي التوحى فيش كل حد رباطة ورواك لو يثبول إن كل دبر نعلم من مكو وإن نستور منا غاد عيناه إم عوانين وعونو بونو أذنوي أسيل ما عن شماه إم عوانو تشمر يو أذنوي مي عمد إم عوانو تشمر يا أل تشمر لن تعوانوت مي عمود كيف ما خو السليح ولا معنا موتي بوري بس برخو السليح لازم يمكس برخو السليح ميا نحن شلون نسلح ما عن توري كيف ما خو مقر حيين بأره ونرور כאילו על סדגותינו אנחנו מפילים את החנוננו לפונך כי על רחמך רבים אדוני שמוע אדוני סלוחו אדוני יקשיבו ועשה אל תאחר למען כל אלוהי כשמך נקרא על עירך ועל עמך אשיבנו אדוני אלך ונשובו חדש יומנו כגבם
אנחנו אומרים את המזמור אחרי מזמור, כל מזמור, כל סליחה יש לה את הכיוון שלה, ממש. זה כמו שאנחנו אופים, מאפה, ומה המרכיבים, ובלי המרכיב הזה, ובלי המרכיב הזה, ובלי הפיצה, ובלי הקמח, ובלי ככה, ובלי הסוכר, ובלי המלח, וזה, לא נקבל עוגה מושלמת. לכן כשאנחנו רוצים שהסליחה עד כמה שאפשר תהיה מושלמת, יש לנו מגוון סליחות, מגוון של חיבורים, מגוון שחיברו אבותינו הקדמונים, סייעתא דשמיא, ידעו כמה מילים יכולות לחצוב הרים בערכי שמיים, להגיע עד כיסא. היום לא צריך חודש אלול. כשאומרים את הדברים בחודש אלול, אומרים אני לדודי ודודי לי. אנחנו יודעים שאבא יש לו, יודע איך מתנהג לילדים שלו. הילד יודע, אבא יודע שהוא מסתכל עליו, אסור לעשות זה, אסור לעשות זה, צריך להיזהר בזה, בסדר, הכל טוב יפה. אבל כשהדוד מגיע, אומרים לו, דוד מביא רק ממתקים. הדוד מביא סוכריות מהכיס, מחפשים, מסתכלים לכיוון של היד של הדוד, לאיזה כיס יביאו. אז שואלים, כבר מסתכלים לו בעיניים, אומרים לו, דוד, סוכריה. דוד, קרמבו, דוד, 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 או סבא. זה כמו דוד. אבל אבא, לכן אלול, אני לדודי ודודי לי. אני רוצה שתהיה דוד בשבילי עכשיו. תשמע אותי, אני יכול לדבר איתך. אני יכול להאזין לך. אני רוצה לבקש ממך. אבא, תהיה כל השנה, אבל עכשיו אתה בחודש אלול. תהיה דוד. אני ודודי, אני לדודי ודודי לי. כמה זה חשוב. זה המשמעות. זה חלק מהמשמעות. יש עוד הרבה דוגמאות. מה זה אלול? אלול זה אבא שבשמיים משייט בשעות האלה שאנחנו רואים את הסליחות. ב3, 4. שעות בוקר. עד זמן של תפילת הנץ. הקדוש ברוך הוא משוטט, שומע אותנו. מאזין על קרוב אלינו. כמו שאמרנו לא אחת, כאשר ראש העיר, בשביל להגיע לשיחה איתו, טיפול באיזה נושא, ארנונה, מים, כל מיני בנייה, כל מיני פיקוח, אז אנחנו יודעים שצריכים לעבור הרבה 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 מכשולים בדרך, הפקידים, והפקחים, והמהנדסים, וזה. פעם בשנה קורא ראש העיר ומודיע, רוצה הודעה, אומר בחודש כך וכך, בשבוע כך וכך, הדלת שלי פתוחה לקבל שווים, דבר איתי באופן ישיר, בלי מחסומים, בלי פקידים, בלי פקידות, ואתם יכולים לבוא בין השעות כך וכך, לא להתקשר, לבוא לחכות. ומי שזוכה זוכה, מי שרץ במקדים, אז הוא זוכה לראות ראש העיר, שומע אותו, ממש. והוא נותן פתרונים כבר. בסיום השיחה עם זה ראש עיר אמיתי, הוא יושר, הוא נאמן. אז הוא שומע, הוא מביא כבר הוראות, הכל רושם בפתקים, ונותן לכל העוזרים מסביב, טפל בזה, טפל בזה, טפל בזה, ישר. בלי הרבה קלונסאות, בלי הרבה מחיצות, בלי הרבה כל מיני קירות. וזה מה שיש לנו ראש חודש אלול. אלול, אנחנו מדברים ישר לשם. כל השנה, אבל פה יש מחיצה שמיים לעבור. אלול, קרוב אליך דבר. מאוד, בפיחו, זה כל השנה, אבל גם עכשיו, כמו ראש העיר. דוגמה אנחנו נותנים. הקדוש ברוך הוא שומע אותנו, שומע את התפילות כל פעם. באמצע זה, אבל להבדיל, זה מתקבל יותר בחודש אלול. לכן יש לנו את חודש אלול. מראש חודש אלול, כשאנחנו שומעים אלול, כבר בחודשים של חודש של פניו, אב, כבר בחודש תמוז אומרים, בראשי תיבות, זמן תשובה ממשמש ובא, זה תמוז.
ואחרי זה יש לנו את אב, יודעים, הנה כבר מתקרב אלול, ואנחנו מזדעזעים, שומעים אלול, ומקבלים רטט, רק מהמילה, אלול. יודעים, איזה חודש מגיע, חודש מיוחד, פחד. ויודעים שזה דבר שיש לי, הנה אבא בשמיים, קרוב אלינו. וחשוב מאוד שתפיצו את הדברים, זיכוי הרבים, זכות הרבים, בעזרת השם. לא סתם אנחנו קמים בחצות, אם כבר אנחנו קוראים לעצמנו כמדי לילה 30 יום, ואחרי זה יש לנו 10 ימי תשובו, 40 יום עד יום הכיפור, אז מאוד חשוב לזכות הרבים, להפיץ. היום ברוך השם יש לנו את הכלים האלה, יש לצורך מצוות, יש לצורך אחרים, אבל זה לצורך מצווה רצוי, להפיץ. זה טוב, שאדם לא תמיד יוכל לקום, אז יש לו את הדברים מקרוב. אלך אוהבנו יגרו, מסג'וב לעיתות בסורו, בגרוב עולי מרעים, זרעפו אחוזת לי מרשועים. ג'וברו עולו על ראשי, שובו עזנו יחלסו נפשי. איזה מילים. דבר שגר בלשלום, תנעו ונרבנום, איכוני פסעוני בעלי זודן, ישחמו יחור עמודן, ואף ג'מזת בידי בשורו, אלוהים, וייתן לי לעזרו. אנחנו יודעים שבמהלך חיינו יש הרבה מסביבנו, וזה לא משנה, יש כאלה גם מהקרובים שלנו. זה יכול להיות ילדים, אחים, יכול להיות בני דודים, יכול להיות כל מיני גורמים. יש כאלה רחוקים, בעבודה, בבית הספר, בגנים. יש כאלה שמקניטים אותנו, מזיקים לנו, רודפים אותנו, בשנאת חינם. אפילו מהקרובים שלנו. כתוב, אויבי איש אנשי ביתו. וכמה צריך, בסוף יודע, מי שיכול להושיע אותו זה הקדוש ברוך הוא. רק הקדוש ברוך הוא. מה אתם חושבים? דבר עם השני ושונא אותך, זהו, לא יעזור, זהו. אפילו שני עובדים באותו מקום. זה בתפקיד כזה וזה בתפקיד אחר. ושניהם שנאה. כאילו הוא חושב, זה ייקח לי את התפקיד, ואז ייקח לי את הכסף, ואז יהיה משכורת, ולמה הוא מקבל יותר, ולמה אני מקבל פחות, ולמה הוא בתפקיד הזה, ולמה זה בתפקיד אחר. ככה זה. לכן הוא אומר, איכוני פסעוני בעלי זודן, זה גם ברוחניות. גם מה קורה, כשאדם מקבל את הדברים האלה, שהוא אומר, רודפים אותי, זאת אומרת, אתה צריך להסתכל על עצמך. אל תסתכל על אחרים, למה רודפים אותך. אתה תחפש, למה אני נרדף? האם אני צריך לתקן אצלי? האם יש משהו? לא סתם אדם מקבל צרות ועינויים בזה, השם ירחם. לא סתם. כנראה שיש משהו שצריך לתקן. לכן צריך לתקן מיידית, יש לנו הזדמנות, חודש אלול, ורחמים בסליחות, חשבון נפש. אנחנו לא באים נקיים, אנחנו באים לא כל כך נקיים. ולכן זה הזמן לנקות כדי שנגיע לראש השנה, יום הדין הגדול. יום הדין. ונמשיך. זכור עוני ועמולי, כי ישב בחושך אדוני אור לי. חמול על ג'ולת אריאל, סף אזורו ישראל. פערם יכלונו אנשי דומים, עובדי אלילים אילמים. אבל אלילים אילמים. יוסימו יוד על פוואנים, אדוני אספה. כי עולכו רגנו כל היום, אל נרוויים. ועוין.
לא גינו בעל ג'ולות ושוויו, על אלה אני בכיו. לקינו בעול גלות בשוויה. אפילו אדם שהוא בגלות, בשבי, על אלה אני בוכיה. בחרתנו חינום ביד ערלים, אוהבי אדום באיש מחילים. נחשבנו כסן דמחו, אשמיענו סוסן ושמחו. סורו דומה גורו לנו, ונהיק התומה כולנו. עשימנו אז לטבו, אל תרחק ממנו, כי סור וגרעו. פשוענו תחסה שוכן מעונים, רחם עולנו, כרחם אוב על בונים. תמיד אבא מרחם על בן, תמיד, כל מה שעשה הבן תמיד ירחם. אפילו שיכעס עליו, ייתן לו, יעשה לו, הוא ידע בפנים, כי הוא ביגל בו, בלב שלו. צורנו בו ששון מקדושנו, על עולם ישמע אוזן דואבו נפשנו. גנה לשם קודשך ונשכם לו קום, יבש ובא דמרי קום. רוכב עונן וערופה, השופו לו ארביה, וג'ובו ואשפל. שמחנו בבניין הפריון, הטוטו קום תרחם ציון. נשלם ג'מול לכל אויבי נפשנו, יראו עינינו וישמח ליבנו. כמו שאנחנו מסבירים, אנחנו נותנים את הדברים בנועם, לאט לאט, בהבנת הנקרא, במחשבה. אנחנו לא קבלני סליחות, אנחנו רוצים להשתפך. לא חייב לסיים את כל הסליחות. אם אדם אומר סליחה 2, 5, 10, 15, כמה שהוא יצליח באותו לילה, עד השחר. אבל בהשתפכות הנפש, היה לה משמעות. יש כאלה, אוטובוס, דוגמה, נהג, הולך מצפון לדרום. יש לו תחנות, אבל הוא טס, זה אקספרס. לקח מתחנה ראשונה, 10 אנשים, כמה שנכנסו, והגיע לתחנה האחרונה, אותם 10 אנשים. מה יצא מזה? שהוא הרוויח דמי נסיעה רק מ10 אנשים, 20 אנשים, 30 אנשים. אבל יש נהג שהוא עובר בכל תחנה. אז האנשים שמחכים בתחנות יודעים שאפשר ללכת מתחנה פלונית לתחנה אלמונית, מתחנה פלונית לתחנה אלמונית, מנקודה אחת לשנייה. זה רק דוגמה. ופה מה? הוא מרוויח נהג, החברה מרוויחה. מכל הנוסעים היורדים והנוסעים בתחלופות, הם עשו פי 10 או 20 או יותר מהנהג שנסע מנקודה אחת עם אותם מספר אנשים, והוריד לנקודה האחרונה עם אותם אנשים. אז האנשים גם התחלפו, וגם הרווח גדול. ככה כשאנחנו אומרים מזמור, בנועם, במילים, בהשתפכות הנפש, במחשבה, בקריאה, בתוך כדי אפשר לומר, את הזה זה נותן לנו יותר שכר על זה שאנחנו כל מילה חושבים. זה לא העיקר. אם אדם, דוגמה, קם, עמד להגיד 18, והוא מתקתק אותה, תפיל לו בלך ובונו, כגוף בלנו שמה. אם אמרת תפילה, העיקר זה קבלן קולות, קבלן תפילה, התחלת השם שפתיים תפתח, ואמרת, אני גמרת אותה אחרי 2 דקות. ויש כאלה שאומרים אותה בהשתפכות, יש כאלה תראו שבאמת כל אחד לפי הזמנים שלו. יש כאלה שאומרים זה יותר, מה לעשות? אז יש להם יותר מחשבה, יותר עניין, כל מילה ומילה. הרי מה זה יותר ברכות? הברכות האלה הן בקשות, רפאנו, זה רפואה שלמה, שמע קולנו, למינים ולמנשינים, זאת אומרת כל הימים שלנו, בורכנו השם אלוקינו, תפילת הגשם, ועוד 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 ועוד.
כל ברכה יש לה משמעות. אז אדם שיש לו אומר, יש לו הזדמנות לבקש. ואני לא צריך לבקש מהאנשים, יש לי מישהו עומד, הכל לקראת הלכו. כתוב, בכל בית כנסת, כמעט בהרבה בתי כנסת, דע לפני מי אתה עומד. דע. הרבה אומר, כבר אמרנו את זה הרבה פעמים, לפני שאתה עומד 18, תעשה חשבון קצר, תגיד סליחה. לפני מי אני עומד? למה אני עומד בכלל דום? למה אני לא יכול לעמוד בפיסוק רגליים? ולא, יש לי כמה דקות לדבר עם אבא ישיר ב-18. שחרית מנחה ערבית, מוסו, ועוד תפילות. יש לי זמן כזה, עניין, בימי השבוע במיוחד. להגיד 3 תפילות, זה הקורבנות. כשאדם עושה משהו, הולך להקריב קורבן, במקום היום קורבן, אין קורבנות היום, אז זה התפילות. וגם שולחן השבת, שולחן שאדם אוכל עליו. אז זה השולחן שמקריב קורבנות, שאומר דברי תורה, בין אחרי שהוא מסיים לאכול, עד שהוא מתחיל לברך ברכת המזון. לכן כמה חשוב הדברים האלה לומר אותם שהאדם, זה מכניס בלבו של האדם מחשבה, לא רק להגיד את הסליחות, אלא פשוט לומר אותם, וזה מסייע ועוזר לאדם לעשות מחשבות. לעשות אומרת, חושבים מחדש, סדר עולמי חדש, אבל כלפי השם, בעזרת השם. שבט יהודו בדו חג ובצער, האיש אריה ביער, מגעו עם ישועות החובות ובונים, הו עניים הו אביונים. עמד בפרס בליה לשחוק, לא מואזן הייתה עמד ברועד. ינובחו עד שערי מומד הגיעו, יושב הקרובים הופיעו, הובולונו עזרות מסור, חייל אבנוי תקסור. חדש יומנו בחולות יושון, אורו לא תישון. זכר בו נחו בארץ לאלוהם. זכור את הבנים שבארץ רואים, חטופים, ועוד ילדים שלנו שנמצאים בארצות, בכל מיני. תן להם שיחזרו, געגועים. זכר בו נחו בארץ לאלוהם, מזור לא יגרב עליהם. גזע נחתום ג'לה לגלמודו, ישמח על ציינתו גנו בנת יהודו. שמעותנו תעלה לשמי מרומים, אל מלך יושב על כיסא רחמים. בעזרת השם, העברנו את הדברים, ויש עוד בהמשך, אבל אנחנו בסייעתא דשמיא. חשוב מאוד שלזכות הרבים תהיו שותפים, כמו שאני מזכה, ואומר, התחלתי לקרוא לבד, בהשתפכות נפש, אבל אני רוצה לשתף את אחינו היהודים, ושישמעו, ואולי תוך כדי הדברים תהיה מחשבה, שינוי מחדש, תשובה, תפילה, צדקה, כל עניין, סך הכל לאדם עצמו, לנו, כולנו, ולשתף, להעביר את הקישור לעוד, ואז תוך כדי זה הוא יכול לזכות אחרים, אולי הוא יחזור בתשובה, אולי הוא ישנה דברים בחיים, אולי זה יקדם אותו, ייתן לו פתרון, ולתוך חשיבה מחדש, בעזרת השם. יהי רצון ברפואה, נתבשר בבשורות טובות ושועות מלחמות, בעזרת השם, שהסליחות האלה יהיה להצלחת חיילי צבא הגנה ישראל העומדים משמר ארצנו, בעזרת השם, הנופלים, השם ייקום דמם, ואלה שנפצעו מצבים לא כל כך נעימים, בגוף ובנפש, בעזרת השם, השם יגיע מהם מתתחור יום, בעזרת השם, נתבשר בבשורות טובות ושונות אנו, בוננו, וכל אשר לנו, וכל היהודים בארץ
בארץ ישראל ובגולה.